שלום לכם, איזה שבוע חלומי, צ'מפיונס ליג עונת המונדיאל, אתם שלחתם תמונות, הצטלמתם, תייגתם צ'מפיונס ליג עונת המונדיאל, ועכשיו כל מה שאתם רוצים זה לקבל את הבשורה המשמחת מדידה וממני, שאתם מצטרפים אלינו לתוכנית עם הפרס הכי מטורף שאי פעם היה בטלוויזיה. יש לידך מקום במטוס? כן, אבל השאלה, מי ישב לידי? אתה או אחד הילדים? אני מפרגן לאחד הילדים. אני אומרת שנתפשר על זה שאני יושבת באמצע. אוקיי, אז אנחנו כל השבוע מתקשרים אליכם, ומי הולך היום להכריז על הכיתה הבאה? מי זה יהיה? לתת לך רמז? רמז, כן. אוקיי. My name is Stefan, but the girls call me Step. I slide to the right and I slide to the left. Slide it in the east and slide it in the west. ואני פשוט קצת לא זוכרת את הריקוד. לא זוכרת את הריקוד של סטפן? נדבר עם סטפן. בוא נדבר עם סטפן. היי, סטפן! מה נשמע? מעולה, מעולה, עובדים על הריקוד. טוב, אז אני שמח להכריז על הכיתה שהולכת להשתתף בתוכנית צ'מפיונס ליג. אתם מוכנים? ברור. מחכים לזה. אז יש לנו פה רמלה, דלת אחת, בית ספר בן צבי, לאומנויות. יס, רמלה, דלת אחת, בית ספר בן צבי עם אומנויות. אגב, אני רוצה להזכיר לך שרמלה, זו הייתה הכיתה שבעונה הראשונה של צ'מפיונס ליג, היא זו שטסה לברצלונה. מי יודע, אולי גם השנה רמלה יטוסו למונדיאל. הנה הכיתה המאושרת. תראה איזה כיתה מקסימה, איזה חמודים. איזה חמודים. אז הנה, אנחנו כבר מתקשרים. אני מקווה שהם לא באיזה שיעור מחול או תיאטרון. הלו. שלום. כאן טל מוסרי ועדי ביטי, מאולפן הצ'מפיונס ליג, עונת המונדיאל. האם הגענו לדבר עם הכיתה מרמלה? נכון. אתם כבר צורכים, אז אתם בטח מבינים. הם בטח מבינים שכיתה ד' בצ'מפיונס ליג! טל? כן! מה שלומך? מעולה! גם עדי ביטי פה איתי יחד. ואנחנו מתים כבר לפגוש את הכיתה שלכם בטורניר הצ'מפיונס ליג. שיהיה בהצלחה! ניפגש? צורכים, צורכים, רק שלא יהיו צרודים, כי הם עוד צריכים לתת הרבה עבודה באולפן. כן, בצפון אמנויות. טוב, זה היה היום שהיה, אבל מחר יש לנו עוד כוכבים ועוד 4 כיתות שיהיו מאושרות ושמחות. אופירה וברקו יהיו מחר, ואביה מלכה, ותובל שפיר. להתראות שיהיה.